שלוש ברשת, להתראות. שלום לכם צופים יקרים בפייסבוק לייב של ערוץ 20. אני איתכם היום לחצי שעה קרובה ואני אשמח להתחיל לענות לשאלות שלכם. בואו נראה עד שיעלו השאלות שלכם. אני רק אגיד לכם דבר אחד, אתם יודעים, אנחנו נדבר היום בעיקר על כלכלה, אני מניח שתשאלו אותי על כלכלה. וכשאנחנו מדברים על כלכלה אז אנחנו צריכים לזכור תמיד, אתם יודעים, אנחנו במערכת בחירות כמובן, ואנחנו צריכים לזכור תמיד מה האנשים שרוצים שנבחר בהם עשו, לא מה הם אומרים. כי אתם יודעים, תוכניות כלכליות, כל אחד היום מוציא תוכנית כלכלית, וכל אחד רוצה לשפר את הכלכלה, וכל אחד רוצה לעשות, אבל השאלה החשובה היא, מה הם עשו כשהם היו בקואליציה? למה הם הצביעו? זה המצע הכלכלי האמיתי שלהם, כי אתם יודעים, לכתוב דברים אפשר לכתוב, כולם יכולים לכתוב, מה אנשים עושים בפועל כשהם נמצאים שם, זאת בעצם האג'נדה שלהם, זה בעצם מה שהם שווים, ואלה השיקולים שאנחנו צריכים לשקול כשאנחנו בוחרים מישהו בטח על בסיס כלכלי. זה נכון אגב גם לתחומים אחרים, אבל אנחנו היום, אני מניח שבעיקר נדבר כלכלה. בואו נראה אם יש פה שאלות ראשונות, עדיין לא, תכף נענה לשאלות שלכם. אני אתחיל אולי עם תוכנית כלכלית אחת. אתם יודעים, יש את התוכנית הכלכלית קודם כל של הממשלה, והנה בוא נראה. טוב, הלל ביטון רוזן, תודה רבה על השאלה, אנחנו נשאיר אותה בינינו. בסדר, תכף, בינתיים יש פה כל מיני מחמאות, תכף יעלו גם שאלות. תראו, לגבי בנט מתגאה בתוכנית של סינגפור, שואל איציק לניאדו. טוב, האמת היא שאני העליתי ציוץ אתמול, שהוא לא קשור כל כך לתוכנית, אבל כן, אם כותבים כבר תוכנית כלכלית, תוכנית שימינה כתבה, וממתגים אותה כתוכנית סינגפור, אז אני צייצתי אתמול שישראל ירדה בתוצר שלה ב-2020 ב-2.4%. סינגפור ירדה ב-5.8%. תחזית הצמיחה של סינגפור לשנה הקרובה, ל-2021, זה בין 4-6%, שלנו 6.3%, כאשר החיסונים היותר מהירים אפילו ממה שבנק ישראל צפה, כנראה שיגדילו את הצמיחה שלנו עוד יותר ב-2021. אז אמרתי, רגע, אולי במקום תוכנית סינגפור צריך תוכנית ישראל, לפחות לפי התוצאות של הקורונה, ישראל במצב הרבה הרבה יותר טוב מסינגפור, בטח אם אנחנו מדברים על צמיחה ותוצר, אבל זה לגבי סינגפור. אבל אני אגיד לכם, תראו, לגבי התוכנית הכלכלית באופן כללי, תוכניות כלכליות נמדדות בריאליות שלהן. אפשר, כמו שכתב חבר שלי אתמול בטוויטר, אפשר לחלק טסלה לכל אזרח, רכב טסלה חדש לכל אזרח, אפשר לעשות הכל, השאלה מאיפה מממנים את זה. אז כשאומרים נוריד מיסים ונוריד את העלויות והכל, ואיך נממן את זה? בהתייעלות ממשלתית? מה זה אומר התייעלות ממשלתית? זה לריב עם ועדי עובדים? רבתם עם ועדי עובדים כשהייתם בממשלה? זה לצמצם הוצאות ממשלה? צמצמתם הוצאות ממשלה? ניסיתם לעשות את זה כשהייתם בממשלה? נורא קל לדבר ונורא קל לעשות תוכניות וליצור תוכניות כשנמצאים באופוזיציה או כשנמצאים במערכת בחירות. אבל לממן הורדות מיסים עכשיו, לעשות את כל הדברים האלה, זה מאבק. עשיתם מאבק? או שהצבעתם תמיד בעד הדברים ההפוכים שאתם מדברים עליהם היום? זו שאלה מאוד מאוד חשובה. בואו נראה מה עוד אומרים לנו פה. בואו נראה איזה עוד שאלות יש לנו. טוב, מדברים פה על התוכנית הכלכלית של בנט. תראו, שוב, דיברתי על זה, אבל בואו עוד במילה אחת. בנט ומתן כהנא ושקד, כולם
בממשלה הקודמת, כשהם היו בממשלה, הם הצביעו בעד למשל הרפורמה בחשמל של כחלון, שהטיבה בעיקר עם עובדי חברת חשמל, ועבדה לטובת ועד העובדים של חברת חשמל. והם הצביעו בעד מיסוי דירה שלישית, והם תמכו למעשה בפועל במלחמתו של כחלון במשקיעים. הם עשו את כל הדברים ההפוכים מהדברים שהם מדברים עליהם היום. אז רגע, למה עשיתם את זה? אגב, היחיד בזמנו שנאבק נגד התוכניות של כחלון, גם אם הוא הצביע אחר כך באז והקשיב והציית למשמעת הקואליציונית, אבל נלחם, זה בצלאל סמוטריץ'. ואני זוכר כי בזמנו הייתה לי תוכנית כלכלית בגלי ישראל, והוא בא והתראיין אצלי, ואני זוכר איך הוא דיבר על כחלון, ואני הייתי באלה מהמילים החריפות מאוד שהיו לו להגיד על התוכניות של כחלון, אבל הוא היחיד שנלחם. אז כל מי שהצביע בעד התוכניות של כחלון, שהן היו אנטי-קפיטליסטיות, ובעד ועד העובדים של חברת חשמל, לא יכול היום לבוא ולהגיד, הוא יכול לבוא ולהגיד, אבל זה לא כל כך אמין, לבוא ולהגיד, אני אלחם בהסתדרות, אני אצמצם את המנגנון הממשלתי, אני אוריד מיסים ואני אממן את זה דרך התייעלות. רגע, אבל אתה לא נלחמת כשהיית שם, להפך, הצבעת בעד בלי כמעט להגיד כלום. אז פה הבעיה שלי עם התוכניות. תביאו תוכניות ריאליות שאפשר לתמוך בהן ולהראות שהן באמת יכולות לעבוד ושאתם מסוגלים לעשות את מה שאתם אומרים היום, שעשיתם את זה בעבר. בואו נראה, מה ההבדל בין מצע כלכלי סוציאליסטי למצע קפיטליסטי ולאן נוטות המפלגות השונות? שאלה מעניינת. קודם כל, מצע כלכלי קפיטליסטי זה מצע שאומר מינימום מעורבות ממשלתית, שוק חופשי, וכמובן קפיטליזם זה הזכות של כל אחד לבעלות אלון, בואו לא נשכח את זה, זה בעצם הבסיס של הקפיטליזם, זה הזכות של כל אחד לבעלות אלון, על דירה, על רכב, על כסף בבנק, זה קפיטליזם. סוציאליזם זה יותר מעורבות ממשלתית, יותר תמיכות לחלשים. עכשיו, שימו לב למשהו מאוד מעניין. כשאנחנו מדברים על התוכנית הכלכלית הזאת של נתניהו, ואני תומך בה, בתוכנית הזאת שמנדלבליט רוצה לקבל את כל הפרטים שלה כדי לאשר אותה והכל, אני תומך בתוכנית הזאת, ואני קפיטליסט. ואנשים אומרים, רגע, אתה תומך? הרי מה התוכנית הזאת אומרת? עוד כסף לאנשים, עוד תמיכות, זה לא קפיטליזם, זה סוציאליזם. ואני אומר להם, אתם לא מבינים מה זה קפיטליזם. בגלל שקודם כל קפיטליזם זה הזכות של כל אחד לבעלות אלון. עכשיו, הזכות של כל אחד לבעלות על דירה, על כסף, על רכב. מה קרה פה בקורונה בעצם? סגרו לאנשים את העסקים כדי להציל את החיים שלהם, בגלל הבריאות, נכון? סגרו לאנשים את העסקים, אמרו לאנשים ללכת הביתה, לא לעבוד, פגעו להם במה? בזכות לבעלות אלון. לטווח הארוך אפילו, יש כאלה שנפגעו לטווח הארוך. זאת אומרת, הקפיטליזם נפגע פה. אני מתנצל אם ההסבר הוא טיפה מורכב, אני מנסה לעשות אותו במילים פשוטות. הקפיטליזם נפגע פה, כי באו והתערבו לאנשים ואמרו להם, עכשיו אתם תלכו הביתה וסוגרים את העסקים. עכשיו צריך לפעול כדי שאנשים יוכלו לשמר את את הבעלות שלהם, אלון, בעצם את הבעלות על הדירה שלהם, על הרכב שלהם, את הכסף שיש להם בבנק, שהיה להם בבנק, כדי לשמר את זה, שזה גם חלק מהקפיטליזם, צריך אולי לתת עוד קצת תמיכות, צריך עוד קצת לעזור, צריך לפרוס את ההלוואות לעסקים, לאפשר להם לפרוס את ההלוואות, צריך לאפשר להם לפרוס את השלומי מעם, כל הדברים האלה שנמצאים בתוכנית הכלכלית, צריך לאפשר להם, למה? כדי להגן על זכותם לבעלות על רכוש. כי אם לא ניתן את התמיכות האלה, ונהיה כאילו קפיטליסטים, ולא ניתן את התמיכות האלה, מה יקרה? הם יאבדו את ההון שלהם. פגענו להם בבעלות אלון. התמיכות, המעורבות הממשלתית הזאת פוגעת אולי בקפיטליזם לטווח הקצר מאוד. אבל היא מאפשרת לקפיטליזם להתקיים בטווח הארוך, כי אנחנו מאפשרים לאנשים לשמור על הבעלות שלהם, על הרכוש. אם אנחנו לא ניתן את התמיכות, הם ייפגעו לטווח הארוך. הקפיטליזם עצמו, הזכות שלהם לבעלות אלון, תיפגע בטווח הארוך. אז מי שאומר שהתוכנית הזאת היא אנטי-קפיטליסטית, לא מבין שום דבר על הקפיטליזם, כי קפיטליזם זה לא רק
בלי מעורבות ממשלתית ושכולם ימותו ברעב. זה לא קפיטליזם, חברים. הייתה פה מעורבות, יש פה קורונה, יש פה מצב קיצון, יש פה מצב חריג, צריך לטפל בו, צריך לשמור על הזכות של האנשים, של כולם, גם של מעמד הביניים, וגם של הסירונים התחתונים, לבעלות על רכוש. וזה מה שעושים בין השאר בתוכנית הכלכלית הנוכחית, שרוצים להעביר אותה למרות שגנץ עושה שרירים, כי הוא צריך לעבור את אחוז החסימה ולא אכפת לו לדפוק את כולם, ולמרות שמנדלבליט גם עושה שרירים, כי הוא צריך להוכיח שהוא זה ששולט פה, אבל הדבר הנכון זה להעביר את התוכנית הזאת, כי אנחנו עדיין בקורונה, אנחנו ביציאה שלה נכון, אבל אנחנו עדיין בקורונה, עסקים עדיין מתמודדים עם הקשיים. מה עוד יש פה? בואו נראה, אתה נתחילים. איך בנט יוכל להתמודד עם ההסתדרות והוועדים? שאלה מצוינת. קודם כל צריך להבין, זה לא רק בנט. כדי להתמודד עם ההסתדרות ועם הוועדים צריך ממשלה חזקה. ואתם יודעים מה? בואו נהיה ריאליים. יש לוועדים כוח. יש להסתדרות כוח. והם יכולים להשבית את המשק. והם לא מהססים לעשות את זה. זה לא מעניין אותם. כלכלת ישראל, סליחה שאני אומר את זה, זו דעתי, כלכלת ישראל לא מעניינת את הוועדים הגדולים, לא מעניינת את ההסתדרות, מעניין אותם הכיס שלהם. סליחה, זו דעתי. צריך להילחם בזה. בתחבולות תעשה לך מלחמה. צריך לעשות את זה בצורה הדרגתית, אבל נחושה. ולא מספיק מפלגה של כמה מנדטים כדי לעשות את זה, צריך פה ממשלה שלמה שתהיה מחויבת לעניין. אבל בעיקר צריכים לעשות את זה אנשים שאנחנו יודעים שאין להם בעיה לעשות את זה. אני מתנצל בפני אנשי ימינה, אבל שוב, כשהם היו בממשלה, הם לא עשו את זה. הם הלכו עם כחלון יד ביד, הם הצביעו בעד כל החוקים שלו, הם לא נלחמו, כמו שמעטים מאוד למעשה נלחמו בחוקים האלה. אוקיי, אומרים לי שאנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קלה, מיד אחרי אנחנו נחזור, בינתיים נסתכל על השאלות, ואני מבטיח לענות על המעניינות ביותר פרסומות, כבר חוזרים.
שלכם בנושאים כלכליים, כמו שאני רואה, וטוב שכך. יעל אלוני כותבת, אני חושבת שהמגפה הראתה שצריך איזון בין קפיטליזם לסוציאליזם. יעל, כקפיטליסט אני לא מסכים איתך, אבל אני אגיד לך משהו ואני מקווה שאת תסכימי איתי. קפיטליזם זה לא מה שחושבים. אם זה מה שחושבים, אז אולי היא צודקת, אבל זה לא מה שחושבים. קפיטליזם זה לא כל אחד עושה פה מה שהוא רוצה ומנצל את הכוח שלו כדי להשיג כמה שיותר. זה לא קפיטליזם. קפיטליזם זה קודם כל הוגנות. תראה, אני אסביר את זה בצורה מאוד פשוטה. אם אנחנו רוצים קפיטליזם פה, זאת אומרת מינימום מעורבות ממשלתית מצד אחד, ומצד שני שלכל אחד יהיה זכות לבעלות על רכוש, אנחנו צריכים שהחזקים, אלה ששולטים במשק, כל בעלי השליטה הגדולים בחברות הגדולות, אנחנו צריכים שהם יהיו הוגנים, נכון? כי אם הם לא יהיו הוגנים, אז הם ידפקו את החלשים, את מעמד הביניים. אז אם הם לא יוגנים והם ידפקו את החלשים ואת מעמד הביניים, נצטרך מעורבות ממשלתית כדי להגן על החלשים ועל מעמד הביניים. זאת אומרת, או שתהיה לנו מעורבות ממשלתית ואז הקפיטליזם נפגע, או שהם ידפקו את מעמד הביניים ואז הקפיטליזם נפגע. הדרך היחידה שהקפיטליזם יתקיים זה שתהיה הוגנות. כי אז נוכל לקיים מינימום מעורבות ממשלתית וגם זכות של כל אחד לבעלות על רכוש. אל תשכחו אף פעם, קפיטליזם זה גם הזכות של השכבות החלשות ושל מעמד הביניים לבעלות על רכוש. פעם אני כתבתי שעל פי הקפיטליזם, אם מעמד הביניים והשכבות החלשות יבינו שהם לא יכולים לקבל את זכותם לבעלות על רכוש בדרכי שלום, הם יפנו לדרכי מלחמה, ואז כל מיני קפיטליסטים אמרו לי, מה, אתה מעודד אלימות? אמרתי להם, לא, אני לא מעודד אלימות, אני מסביר לכם מה הקפיטליזם אומר, זאת תורת הקפיטליזם. היא אומרת שגם החלשים ומעמד הביניים זכאים לרכוש, להיות בעלים של רכוש, של הון. אז קפיטליזם דורש הוגנות. קפיטליזם לא יכול להתקיים בסביבה שאין בה הוגנות, אחרת זה לא קפיטליזם, זה משהו אחר לגמרי. אז לכן אני חושב שהמשבר הזה הוא כן מראה שקפיטליזם מאוד חשוב, אבל קפיטליזם אמיתי, לא מה שעושים ממנו אנשים שפחות מעניין אותם החלשים לצערי. כן, בואו נראה מה עוד ניר לוי כותב, עוד כסף לנכים ולזקנים, לא לאנשים, תנו את הכסף, אנחנו דורשים את הכסף שלנו. טוב, תראו, אני לא כל כך מבין מה זה אנחנו דורשים את הכסף שלנו, באיזה כסף מדובר, אבל תקחו למשל את מענק הנכים שהתעכב בגלל התקציב, הכניסו אותו עכשיו לתוכנית הכלכלית החדשה, ותודה לאל, אותו שר האוצר הצליח להעביר בתוכנית הכלכלית, זאת שמנדלבליט עוד רוצה לאשר ושגנץ מתנגד לה, אז את החלק הזה הוא העביר בנפרד כדי שיעבור עדיין לנכים. יש בעיות פרוצדורליות, יש בעיות של תהליכים, יש בעיות של אוצר שלא רוצה להוציא כסף, ויש בעיקר בעיה, צריך להגיד את זה, להיות קנים ולהגיד את זה, לנכים ולחלשים, אין כוח אלקטורלי, אין להם ועד עובדים, אין להם הסתדרות שפועלת בשמם, שנלחמת עבורם, וצריך פה את הממשלה שתעשה את הדברים, והממשלה לדעתי לפחות זאת רוצה לעשות את הדברים, הרבה פעמים זה נתקע בסבכי הבירוקרטיה של משרד האוצר ומשרדים אחרים, והייעוץ המשפטי, בואו נקווה שזה יעבור ויעבור מהר. אחד הדברים זה באמת התוכנית הכלכלית הזאת, שאגב נותנת מענקים, לא לכולם כמו שהיה בתוכניות הקודמות של הקורונה, אלא עשירון שביעי ומטה, שזה באמת למעמד הביניים והחלשים, זה לא כולל שלושת העשירונים העליונים. יעל אלוני שוב כותבת שהיועץ מנדלבליט חושב שזו כלכלת בחירות וגם גנץ. שוב, זה לא כלכלת בחירות, מה שמנדלבליט וגנץ עושים זה כלכלת בחירות. אמרתי את זה ואני חוזר על זה שוב כי זה מאוד חשוב. מדובר בתוכנית שהיא דומה מאוד לתוכניות קודמות שהיו בתקופת הקורונה, וגם זאת בתקופת הקורונה, ולא רק שמדובר בתוכנית דומה, מדובר בתוכנית יותר מחמירה מהקודמות, כי אם בקודמות ניתן מענק לכל העשירונים, בתוכנית הזאת ניתן מענק רק לשבעת העשירונים התחתונים, ולכן מדובר פה בתוכנית ראויה, לא תוכנית בחירות, לא כלכלת בחירות בכלל,
לאפשר לעסקים לפרוס הלוואות שמגיעות עכשיו לפירון כשהם עדיין לא עובדים, כשהם רק פתחו, זה כלכלת בחירות, השתגענו? לאפשר להם לפרוס תשלומי מע"מ, זה כלכלת בחירות, השתגענו? מה קורה לחבר'ה האלה שם? מה קורה לגנץ? הבן אדם מוכיח שישראל לפני הכל זה דבר, זה הזוי, אני חושב שזאת סיסמת הבחירות הכי רחוקה מהמפלגה שמישהו הציג אי פעם. ממש לא ישראל לפני הכל, תן לאנשים לפרוס את ההלוואות, הם עכשיו פותחים את העסק. ההלוואות שהם לקחו לפני שנה מגיעות עכשיו לפירעון, אם הם יצטרכו לפרוע אותן, הם יתמוטטו, והם עכשיו פותחים את העסק. תאפשר להם לפרוס את ההלוואות, די כבר, די כבר עם כלכלת הבחירות הבזויה הזאת. גם מנדלבליט, תאפשר לעסקים מסכנים שעכשיו פותחים את העסק שלהם, לפרוס את ההלוואות שהם לקחו לפני שנה. באמת. מה כל כך קשה להבין בזה? טוב, מה עוד? יש לנו כמה דקות לסיום. איך נתניהו וקאץ יוכלו להעביר את התוכנית הכלכלית למרות הכל? זה התפקיד שלנו, של התקשורת ללחוץ, שלכם הציבור ללחוץ בכל דרך שאתם יכולים ללחוץ, כדי שאנשים יבינו שלא מדובר בכלכלת בחירות. אין לנו משהו אחר. כל עוד לא שינינו את מערכת המשפט, מנדלבליט יש לו שליטה מסוימת, גנץ עם הממשלה הפריטטית הזאת, אני נורא שמח שנתניהו אמר שלא תהיה עוד ממשלה פריטטית ולא יהיה עוד רוטציה, כי באמת אנחנו רואים שזה נורא והיום, זה לא מאפשר לתפקד. מה עוד? כמה זמן יש לנו סיום? בואו נראה מה עוד, יש לנו עוד שאלה מעניינת. צהריים טובים, ארז, האם אתה חושב שסכום הפיצויים על פרשת ילדי תימן מפצה על מה שבאמת קרה שם? ישראל שואל את זה? לא, אבל זה אחלה צעד בכיוון. אני חושב שהמשפחות, המשפחה שלי לא הייתה תודה לאל בעניין הזה, למרות שאת דוד של אבא שלי הציעו לקנות. אבל לפחות לא חטפו, הציעו לקנות. בסדר, יותר הוגן מאשר לחטוף. אמרו לסבתא ואימא שלו ששטויות, יש לך 10 ילדים. לא, 9 ילדים היה, אז תבקרי אותו, מה אכפת לך? לא, זה לא מפצה, אין שום סכום שיפצה על ילד, ומדובר פה על 2,000 ילדים, אתם יודעים, מ-2,000 ילדים, כשאלף בתוכם היו בשנה אחת, תחשבו, 1,000 ילדים בשנה אחת, כמה ממוצע של ילדים זה ביום? מטורף. אבל זה לא מפצה, אבל אני גם לא חושב שהמשפחות רצו כסף, זאת אומרת, כסף זה לא המניע, המניע היה קודם כל הכרה, הכרה וריפוי, יש בצד הזה משום ההכרה, ובמובן הזה זה צד בהחלט בכיוון הנכון, אני הייתי שמח שיפתחו הכל, ויראו הכל, ויגלו הכל, אבל אני חושב שהאתוס הציוני מספיק חזק כדי לעמוד בגילויים שיהיו שם, אבל אני באמת אומר כל הכבוד קודם כל לממשלת נתניהו, שעשתה משהו שאף ממשלה לפניה לא עשתה, וזה הכרה בעניין. ההכרה הזאת, אני חושב שהרבה יותר חשובה למשפחות מאשר הכסף. זה לפחות בעיניי. בואו נראה אם יש לנו זמן לעוד שאלה שיש לכם. מה יש בסינגפור? מעניין, בסינגפור יש שוק חופשי וכל מיני דברים טובים, אבל כמו שאנחנו רואים, הכלכלה שלנו לפחות בקורונה הרבה יותר טובה מסינגפור, לפחות בינתיים. יאללה לוני כותבת שוב, אולי בעלי העסקים צריכים להפגין מול בתיהם של גנץ ומנדלבליט? יעל לגמרי. אני מסכים איתך. בעלי עסקים, משפחות, צריכות להפגין מול הבתים של גנץ ומנדלבליט כדי שיאשרו את התוכנית הכלכלית הזאת, כי זו תוכנית כלכלית ראויה, בטח ובטח לא כלכלת בחירות. מה עוד יש לנו? טוב, כל מיני דברים על גנץ, השמצות וזה, תוכלו לקרוא את זה שם. האם התקציב יכול למזער את הגירעון? תראו, קודם כל לגבי התקציב צריך להגיד שעברה חקיקה שלפחות התקציב של שנת 2021 יהיה תקציב נורמלי בהתאם למה שהיה ב-2020. יש גם את כל קופסאות הקורונה שאלה תקציבים נוספים שאפשר להוסיף, ככה שאנחנו לא במצב כל כך גרוע. רפורמות בתקציב נחוצות,
אבל שוב, הקטנת הגירעון לא תעשה עכשיו, הקטנת הגירעון תתחיל לעשות אחרי הקורונה, צריך להוריד את יחס החוב תוצר, לא נשכח שיחס חוב תוצר היה, היה 70 ומשהו אחוז, ב-74 אחוזים בשנת 2009, נתניהו הוריד את זה ל-60 אחוזים לפני הקורונה, זה עלה עכשיו ל-73 אחוזים, כנראה יותר גם, זה בטח יסיים יותר בתקופת הקורונה, אבל כבר הורדנו את זה מ-74 אחוזים ל-60 אחוזים, אפשר להוריד את זה שוב, צריך כלכלה אחראית, אני מאוד מקווה שהשמאל לא יעלה לשלטון גם ברמה הכלכלית, בהמון מובנים אחרים, ברמה הכלכלית, זה יהיה אסון, כמו שאני מכיר ושומע את ההתבטאויות שלהם, תנו כסף לאזרחים, תנו כסף, תוציאו כסף, תשחררו כסף, הכלכלה שלנו עלולה לקרוס מאוד מאוד מהר. כלכלה זה דבר שביר, צריך לעשות את הדברים בצורה מאוד מאוד זהירה ומדודה, לאפשר לאנשים להתאושש, אבל גם כן להתחיל להוריד את החוף של מדינת ישראל, להתחיל להוריד את הגירעון, לטפל בדברים האלה, אלה המשימות שלנו ביחד עם צמיחה אחרי הכלכלה. אגב, צמיחה כמובן גם מורידה את הגירעון, צמיחה מסייעת להוריד את יחס חוב תוצר, צמיחה מסייעת לכל הדברים האלה. בואו לא נשכח, אומרים לנו חיסונים חיסונים, החיסונים האלה הקפיצו לנו את הצמיחה ב-2021 בצורה מאוד משמעותית, עם 40 מיליארד שקלים נוספים ויותר. מאוד מקווה שאנחנו נמשיך בדרך הזאת. חברים, נעמתם לי עם השאלות שלכם, תודה רבה, אנחנו נתראה פה בטח בהמשך מתישהו. להתראות.